ופרסמנו מנשר, זה לא הולך כך פשוט, אנשי שמאל, אז עברנו על המנשר שפרסמנו מילה במילה, פסיק פסיק, נקודה נקודה, עשינו שינויים. בעיקרון נשאר אותו מנשר, אבל נכנס השמלץ הזה של לוב אליאב. לוב אליאב היה טיפוס מיוחד, מלא שמלץ מפאי, ולכן לא כתבנו ירושלים תהיה בירת שתי המדינות, כמו שכתוב במנשר המקורי, אלא ירושלים בירת הנצח של עם ישראל, בלה בלה בלה. ולא כתוב לפתוח משא ומתן עם אש"ף, לפתוח משא ומתן עם גורמים פלסטינים, ולא להוציא מן הכלל את אש"ף. ערבבתם הרבה מים, אבל בסך הכל נשאר אותו הדבר, אבל גם השם הם שינו. ישראל פלסטין זה נראה להם קיצוני מדי. במקום ישראל פלסטין נכתב ישראלי פלסטיני, שזה ככה קצת פחות חד. המועצה הישראלית למען שלום ישראלי פלסטיני. וככה יצאנו לציבור, עשינו מסיבת עיתונאים והדברים התחילו להתגלגל. ואז קרה עוד משהו. היה פרופסור עמית שישב בפריז. הוא היה מקורב לנו, לא היה שייך אלינו, אבל היה מקורב לנו. אני גם לא בטוח שהוא חתם על המנשר. היה בפריז, והוא כתב לנו, אני במגע עם כל הזמן שאני מדבר איתך, אני מנסה לא לערבב תאריכים, לשמור על רציפות, זה לא קל. הוא דיווח לנו, בא לפריז איש בכיר של אש"ף בשם איסם סרטאוי, ורוצה לפתוח, והוא קיבל הרשאה הוא פיקוח מערפאת, והוא רוצה לפתוח במגע עם המועצה הישראלית, זה וזה. ומבקש משלחת, תבוא משלחת לפריז, והוא תיפגש עם משלחת מאש"ף. עושר גדול בצד שלנו, ואז קרה דבר שאני מספר עליו בהיסוס, שזה היה דבר שמאוד הרגיז אותי. אנחנו למעשה, כשהקמנו את המועצה הזאת, המשופצת, בחרנו באליהו אלישר, שזה איש מכובד וחשוב, כנשיא המועצה, ומתי פלד, אלוף במילואים, כיושב ראש. וכמובן התחלנו בישיבות שבועיות בביתו של אלישר, ומתי בתור, וכשקיבלנו את ההזמנה לפריז, מתי כיושב ראש קיבל על עצמו להרכיב את המשלחת. והוא הרכיב משלחת יפה מאוד, אבל בלעדיי. אורי אבנרי כבר נפגש איתם כמה וכמה פעמים, צריכים לשתף אנשים חדשים, והרכיב משלחת שבה היה לוב אליאב, מאיר פעיל, יוסי אמיתי והוא, והם נסעו לפריז. זה הרגיז אותי מאוד, והרגיז את רחל עוד יותר, אבל העניין היה נראה לי יותר חשוב מאשר דברים אישיים, אז אני הבלגתי.